ניהול מסמכי HR במערכת אלמונד. לצד היכולת לנהל מסמכים מבוקרים, מערכת אלמונד מאפשרת ללקוחותיה לעשות שימוש בתוכנה גם כדי לתעד את מסמכי התיק האישי של עובדים. כדי להגיע לתיק האישי של עובדים, יש ללחוץ על מודול משתמשים, ואז על כפתור לוג ההדרכות של העובד. כאן יש לגלול מטה עד לאזור שנקרא user files, שהוא מאפשר באמצעות כפתור הפלוס add attachment להוסיף מסמכים כמו קורות חיים, הסכמי עבודה, אישורים רפואיים, דוחות קליטה לעבודה, תעודות אקדמיות וכיוצא בזה. הגישה למסמכים הללו כמובן אינה פתוחה לכולם, אלא אך ורק למשתמשים שמקבלים הרשאה לכך. גם העובד עצמו לא יכול לראות את המסמכים שלו. כדי להעניק הרשאה, יש ללחוץ על כפתור ההגדרות של מודול משתמשים, וללכת להגדרה שנקראת HR. ההגדרה הזו מאפשרת לכם להוסיף לפה שמות של משתמשים או להוריד, כאשר כל מי שהשם שלו מופיע פה מקבל הרשאה לצפות בתיק האישי של כל המשתמשים. אני מדגיש, זה לא עובד פר עובד, אלא מאפשר גישה למסמכים האישיים של כלל המשתמשים. שתהיה עבודה מהנה ונעימה לכולם.